כן. יופי. נייט. פרקים הקודמים. לאחר שעשינו שטויות עם מטה הברקים, והצלחנו לגלות הדלת הסודית שמאחוריו, שמאחוריה היה מגן, לקחנו את המגן מהקיר, והלכנו חזרה למקום שממנו הגענו. בדרך חזרה נפגשנו שוב באיכרים ובווטרנס, בני האדם שנראו למלאך הנחמד שאיתנו מאוד מאוד מרושעים. ובמגן יש ישות מרושעת. כן, במגן יש ישות... אוי, לא נראה לי אנחנו נוכל לשחק היום. אוקיי, חזרתי, תמשיך. איפה נתקעת? מטה ברקים, מגן, לקחת למגן. לקחנו את המגן שבו הייתה ישות חזקה ואיומה, או שזה איומה נוראה, או שזה מאוד מאוד חזקה. זה שניהם פירושים נכונים בעברית, וזו בעיה. עברנו דרך החדר בו היו את האיכרים ואנשי המילואים, אם אתה רוצה לקרוא ככה לווטרנס. שהיו שם, שנראו מרושעים, וכשנכנסנו מהדלת שאמורים להיכנס בה לחדר שלהם, הם התחילו לפעול בעוינות כלפינו. ולכן החלטנו שאין לנו כוח להילחם בהם. הם יצרו מחסום. כן, החלטנו שאין לנו כוח להתעסק איתם, פשוט עברנו מעליהם לחדר הבא. דרך הדלת, סגרנו את הדלת מאחורינו והמשכנו. חזרנו לחדר הנחמד עם הפריזמטיק פילר. משם עברנו לדלת הדרומית, ונכנסנו לחדר שהחלטנו שהוא חדר מספר 1, שבו למרות יש... למרות שטכנית הוא חדר מספר 24. לא נורא, שבתוכו היה סיר ענק, מוציא עננה, מבשל על אש קסומה. מאחורי הסיר היה שולחן עם בקבוקים ריקים וערכה אלכימאית ולהכנת משקאות, ומתחתיה קופסה. על הקירות היו רכיבים רבים להטלת לחשים, אחר שרגנר הוציא את הקופסה ופתח אותה. שיר פשפשה בדברים ואברוס חיפש בחומרים הקסומים. שיר החליטה שהיא רוצה לפתוח אחד מהבקבוקים כדי לטעום מה יש שם. ושאר חברי הקבוצה יצאו מהחדר וסגרו דלת ששיר תפתח את הבקבוק. חשוב מאוד לציין שראיתם שיש ארגז קסום, כי כל בקבוק בתוכו היו עליו שני לחשי אבג'ורשן. לחש שימור ולחש נוסף על הפקק. כן. השיר החליטה לפתוח אחד מהפקקים כאשר חברי על הקבוצה יצאו מהחדר, שזה מאוד מוזר שהם עדיין רואים אותם בחדר, אז אני לא מבין את זה. אני זוכר שהם יצאו וסגרו את הדלת. עמדו בשפה של החדר, אני חושב שאני יודע, לא אמרו אותם כשנוצאים החוצה. ונעצרנו כשהופיע רונה, שאנחנו לא יודעים אם יש לה את האפקט הטוב ואת האפקט הרע, אולי את שניהם ביחד. אלון מצא את זה? אלון, איפה הרונה? אלון, בשקט, מופתי, פותח את מחברתו ומחפש. והרונה שקשור לי, הרונה של קבלת החלטות, רונה של החלטות. כן. זהו, אין לי טוב, אין לי רע, יש לי רונה של החלטות. לא, לא, לא צוין לנו מה האפקט שלה בעבר. אז פחות או יותר כזה שיר עם המעט כוח שיש לה בסוף הסליחה, פופ, ואז הרונה הזאת פשוט כזה מתעופפת בעדים מעל הבקבוק ומתנדפת, והזיהוי של אברוס הוא מיידי, והוא משדר לכם את זה בקשר טלפתי, The Elder Rune of Decision. ואז כזה שיר תוהה לרגע, אוקיי, מה זה אומר? ואז את קולטת שכאילו נפתח לך פתח אל העתיד. וזה כאילו את יכולה לראות קצת לתוך העתיד, אבל כרגע זה כמו גוגל גלאס כזה, יושב לך, יושב את בקצה שדה הראייה, והמראה הזה מעורפל ודהוי, אבל את יכולה למקד אותו על ידי שאלה. שיר תהתה לעצמה משהו עם שרדותו. מתי תהיה הפעם הבאה שהעולם עצמו יעצר שוב? למה שהיא באמת תהתה לעצמה, זה באיזה מקום פה, באזור, קומה, היא תמצא את אקטוריה? באיזה חדר בסופו של דבר הם ימצאו אותה? כי הם יעברו על כל חדר וחדר. אוקיי. אז החלון הזה לעתיד מתבהר לרגע, ומה שהיא רואה בו זה דלת.
הדלת נפתחת. היא מובילה לגרם מדרגות לולייני שעולה, מגיע לחדר עם המון המון כיסאות, בחדר, עוד חדר מעגלי, המון המון כיסאות, בין כל אחד מהם יש איזשהו פסל, שפשוט התמונה עוברת מהר מדי כדי לשים לב, את קולטת בחטף משהו מרחף במרכז החדר הזה, ואז... ואז הדלת השנייה של החדר נפתחת, התמונה עוברת דרכה, יש פנטגרם באמצע החדר הנוסף, והוא זוהר באור ריינבו, מסתובב. התמונה ממשיכה לכיוון קיר, ופשוט הזווית ראייה עוברת דרך הקיר, לתוך עוד גרם מדרגות סלולייני שעולה למעלה, מגיע לעוד דלת אל עוד חדר מלא כיסאות ופסלים, ומשם לעוד איזשהו מעגל כלשהו על הרצפה, לא בדיוק פנטגרם, משהו אחר, ואז כזה מהמעגל לרצפה עושים כזה פיבוט, זה סלייד, ורואים את ארקטוריה יושבת על כיסא. כיסא עשוי מאיזשהו חומר סגול, קצת כזה undulating, כמו שראיתם באחוזה של Shadow Dusk. מה אתה אומר, undulating כאילו נע ונד? נראה כאילו כזה נע סביב דרך עצמו. ג'לי. אבל מאחוריה יש גם הקיר, נראה כאילו עשוי ממתכת שפשוט שזורה בתוך עצמה שגם כזה זזה. וקצת חולשת אל תוך גם לקירות האחרים ששם, בגומחה הזאת, ובמרכז הקיר הזה סגור על ידי כל מיני זרועות מתכת, הלסטר נראה כאילו הוא בגיל האמיתי שלו. איפה שכתור כבש הכוונה לכיסא, וסגור זה סגול. אוקיי. רואה שזה יהיה מאוד משעשע אם אם תשב על כבש שעשוי בחומר סגור, סגור, שנה ונד. אוקיי. Okay. עכשיו הלא נתקע לנו זה נראה. לא, הוא לא נתקע, הוכיח. אוקיי. הוא פשוט טוב מאוד את standing really still. ואז אנחנו לא רואים. אלון, חשבת להיות מהאלה שמופיעים ברחוב שהם צובעים את עצמם בברונזה ולא זזים? לא. אוקיי. אני מקווה שאתה הספקת לכתוב פתקים יותר ברורים? לא, ערן טס. ערן טס, זה מה שאצלנו. דלת, גרם מדרגות, לולייני, דלת נוספת, פנטגרם, ואז הוא נתקע לי קצת, אז פספסתי משהו, ואז היה עוד דלת, ועיר, ולא הבנתי איך הגענו לעיר. כן, ערן, פספסתי משהו במה שכתבתי? אוקיי, אם הבנת עיר, אז אמרתי קיר. עיר, לא עיר? לא, קיר. אמרתי, אבל שמעתי, התמונה ממשיכה לעיר שבה יש גרם מדרגות ומנסה. אתה מגיע לעיר, מה עיר? אתה עובר מדרגות? חשבתי שהפנטגרם מעביר אותנו לעיר. זה בכוונה היה מהר ואני לא מתכוון לחזור על זה, אבל אני אתקן אם הייתה הבנה לא נכונה. אוקיי, שנייה, אז אני אעתיק את מה שכתבתי ואני אתקן את העיר לקיר. תן לי להעתיק את כל הטקסט בבקשה. רגע, אז ערן, אתה לא מתכוון לחזור על עצמך? אני מניח שפשוט נאלץ לראות את הסרטון. אוקיי, אתה מוזמן לראות אותו שבוע הבא. Maybe I will. טוב, חבר'ה, שנייה. נלך שנייה דרך פנטגרם. היה משחק טוב, נתראה שבוע הבא. פנטגרם באור... רגע. תראו איזה יופי. כמעט נתקעת. שנייה. קשת בענן. מסתובב התמונה ממשיכה לקיר, אוקיי. לקיר, לתוך גרם הדרגות, אני למה, לא. לעוד חדר עם כיסאות ופסלים, לעוד חדר עם ההגעה לרצפה, אם אינו עוברים לארקטוריה. זה לא כתוב נכון, אבל נוותר על זה. יושב את הכיסא עשוי חומר סגול, לא סגור. דווקא כתבת זה טוב. נב ונד, מאחוריה יש קיר מתח. קיר מתכת, לא קיר מתחת. מתכת שזורה בעצמה. נעה וחולשת לקירות אחרים שבכוחה במרכז הקיר סגור. הלסטר, הנה.
הנה תראה, אלון, אתה מוזמן להתקן את שלך על פי מה שכתבתי. אוקיי. ערן, תתבייש לך. אבל שמתי לשחר מזל טוב. שיר תואמת את היין. מה עכשיו? פתאום הכל קפץ לי בבת אחת. הנה נקבל איזה גלגול בחיסרון, לראות את האפקט שלו, אם יש לו אפקט, כמו שיש באלכימי. אם שיר תואמת את היין, אז הוא סביר, הוא לא מדהים, הוא לא נוראי, הוא סדר כזה, אדום יבש. אוקיי, שיר אומרת, אחלה משקה, ואולי אם נפתח את שאר הבקבוקים נלמד עוד דברים. אוקיי. אתם רוצים שאני אנסה עוד אחד? את רוצה לנסות עוד אחד? אוקיי, אז שיר שולחת עם המייג'נד את הבקבוק לרגנר, כך, אתה תאריך את זה, זה לא הכי טוב, אבל זה נחמד. אני חושב שרגנר יאריך את זה. רגנר הוא גמד, זה אלכוהול. בסדר, אבל גמד אוהב אלכוהול איכותי, לא סתם ארכי פרכי. תביא את זה לטצקה או משהו. רגע, אני מנסה לפתוח... כן, ושיר מנסה לפתוח עוד אחד. כי זה לא מנומס לפתוח בקבוק שיש בקבוק פתוח ומלא. זה נכון. אז כזה, רגנר מושיט את היין לטסקה, וטסקה כזה מסתכל עליו, מסתכל על רגנר, מה אני אמור לעשות עם זה? אתה יכול לפתור את זה אם אתה רוצה או לא לעשות עם זה כלום. אני מניחה שאתה חסין לרעל, וזה לא מנומס לפתוח בקבוק שיש אחד מלא. תביא, אני אשתה. שיר פתח את עוד בקבוק? כן. זה לא היה טעים. כן, שיר פותחת עוד בקבוק. אברוס שותה ואתה כזה. אברוס שותה בקבוק שלם. שותה גוד. הכוח האלפי לשתות יין בכמויות. נכון, והיכולת גם להיות חסין לרעל. immunity לפויזן. I cannot get drunk. You can get drunk. אלכוהול זה... למה? להיות שטוי זה להיות מורעל. פויזן. לא בדיוק. אלכוהול זה רעל. אנחנו מכירים, ערן, אנחנו מגירים את ההגדרת אלכוהול. אוקיי, אז תרגישו חופשי, אז תשתו בקבוק שלם. הנה, הוא אלף, מותר לו, הוא חסין לזה. הוא אלף, אלפים תמיד שותים על יין. יש יין אלפי לא סתם. שנמשיך? כן, שיר פתחה בקבוק שני, מה קורה, ערן? כלום. אוקיי. להשאיר לו כשתה את הבקבוק הזה בעצמה להנעתה. בסוף זה באמת יהיה רעל. כן. ובואו נסגור את הקופסה ונשים אותו בבור, חברים. אוקיי. אולי כל פעם זה מישהו אחר צריך לפתוח בקבוק. אז יש לכם ארגז עם 14 בקבוקים סגורים של... איך הם קראו לזה? הליסטר... הליסטר פיוטריסטיק פרוג מאש. מישהו אכפת לכתוב את זה רגע שאני אעתיק, ולומר לי באיזה... אוקיי, זה קשה לי לגלול בדבר הזה, כי לפעמים זה נעלם לי הדברים שאני גולל. אז אני ארשום... Room 24, Floor 23, נכון? כן. ארגז, עם... 4 בוקס, 14 בוטלס. בוטלס אוף ונכתוב את השם ייי רשמתי 14 כאלה חדר 23 כתבתי את זה בבור חדר 24 חדר 24 קומה 23 היה מכינה אוכל ואני מכריח את זה חדשתי זה חדר 23 בקומה 23 ואז זה חדר מגניב די כמעט נבקש מאירן אחרי זה שיעביר אותנו ל-23, אולי זה אחד החדרים לידינו. אתם רוצים לעבור לחדר 23? אם הוא בקומה, אם הוא מסביבנו אז כן, כדי שיהיה מגניב. חדר 23 בקומה 23 צריך להיות החדר הכי מגניב. רגע, אתה בדקנו אש בתוך הקולדרון? לא. לא בדקנו? לא, אברוס, אתה חכם, קדימה. טוב, מה אני אסתכל בקולדרון? כאילו, אני אבחר שיש אש או משהו מתוך זה. אש מתחת. יש אש מתחת שמגיע לדרך עם איזושהי סורגים, אתה זיהית שהיא קסומה, אתה זיהית שגם מה שיש בתוך הקולדרון עצמו קסום, הקולדרון מרחף באוויר, אז אתה צריך, והוא גם די גדול, אתה צריך עזרה כדי להסתכל פנימה, או להריח אותו. אני אשתמש במטטבת ואעוף קצת למעלה. אוקיי, התוכן שלו נראה
שחור, ועשן שחור מבעבע ממנו. האם אני מזהה משהו קשור לזה? לא נראה לי. אתה ב-100% בטוח שיש פה תהליך אלכימי בפעולה. הגיוני. אברוס, אתה רוצה שאני אתאם את זה אולי? ואולי תראה אם יש משהו קורה? אני לא בטוח שזה רעיון טוב לטעום פשוט. בכל מקרה, אם יש משהו שאני יודע על תהליכים אלכימיים, זה שהם מאוד מאוד רגישים. טוב, בכל מקרה סיימנו בחדר הזה, אני מניח... ולכן, רגע, לכן מה שאני אעשה... כן, כן, אז אתה יכול לדבר, אני פשוט רגע... אני חושב מה אני אזרוק פנימה. אתם יודעים, לא תמיד צריך לגעת בכל דבר. אין אמפטי וייר. כמו שכן. אני אשפוך קצת אינק פנימה. לא נראה שזה משנה את המרקם או את הצבע בכלל. מעניין. אתה אמור לשבור קצת, לא? דבר ראשון, יש פה הרבה. דבר שני, התוכן נראה אכן דומה מאוד לדיו. פשוט הוא מבעבע. למה הגיים פוז? כי אנחנו כרגע מדברים על הקולדרן. אני יכול, יש לי את ה... איך קוראים לזה? בורח לי השם של הדבר הזה כל פעם. קדרה. אלכימי ג'אר. אוקיי, מה אתה עושה עם אלכימי ג'אר? האם אני יכול ליצור מיונז ולשפוך את זה פנימה? אם עוד לא השתמשת בזה היום. אני די רוצה שהדמות שלי תצא מהחדר הזה. אתה רוצה לצאת מהחדר הזה? אם עוד לא השתמשת באלכימי ג'אר היום, אז אתה יכול. מה אתה חושב על זה, איפה המלאך? לא השתמשת באלכימי ג'אר היום? לא היה לי סיבה להשתמש בזה היום. אני זכור לי משהו כזה. השתמשנו בשמן לפני כדי לשרוף גופה, אבל לא היום. זה היה... כן, אתה חושב על זה, הבנתי, אז לא. מה, אתה שואל את טזקה משהו? כן, טזקה, מה אתה חושב על התרכובת הזאת? שזה איזשהו נוזל אלכימי? הבנתי. אני טוב. מבין שאין לנו אף אחד עם אלכמי פרופישנסי. אין איזה גלגול בחיסרון לזה, ערן? בשביל לנסות לזה? תשאל שאלה. תעשה משהו. טוב, שיר מתקרבת לזה. ליד אברוס. אברוס, אתה לא תלמד שום דבר אם לא תיקח טיפה סיכונים. והיא כזה דוחפת טיפה את האצבע לגעת בזה, לראות אם מצליחה לזהות איך זה מרגיש. איך זה מרגיש? קצה האצבע, אם היא מאבדת משהו, היא רוצה לאבד רק את הקצה של האצבע, אז היא רק עם קצה האצבע. איך בדיוק היא תוכבת את האצבע, אמא? פשוט ככה? יא. אוקיי, אז היא שמה את האצבע בפנים. כן, היא שמה את האצבע בפנים והיא מרגישה שהנוזל, אגב, הוא חם, הוא בעצם חם מאוד. לא מספיק בשביל לשרוף את האור, אבל בהחלט לא להחזיק את זה הרבה זמן. והיא מרגישה שהוא מסתובב, ואז הוא מחליף כיוון. ואז הוא זורם לכיוון המרכז, ואז הוא זורם מהמרכז הפוך. הוא זורם מוזר, אברוס, זה אומר לך משהו? הוא עושה כזה בלגן. אני אקח מבחינה ואנסה לקחת קצת ואסתכל לך חומר... זז במבחנה. רגע, כתוב פה משהו על זה שמפרידים אותו. ורגע, ואני אשאל את שיר, אני אבקש משיר לשים את האצבע השנייה ולהגיד לי איפה, לאיזה כיוון זה זז, כדי שאני אראה אם החומר במבחנה זז באותו כיוון שהחומר ב... כן, אז שיר תשגר לו טלפתית התחושות של לאיפה זה זז כשהיא מרגישה עם האצבעות שלה. בדיוק. אז אברוס לוקח מבחינה אחת מזה, ברגע שהוא לוקח את זה, הנוזל עדיין קצת מבעבע ואז הוא מפסיק, ואז די כהרף עין הוא כולו מתאהר, ובמקום... ממריא אתה מתכוון? מה? ממריא אתה מתכוון? הופך לגז? לא, מתאהר. זאת אומרת... מהבהיר? זאת אומרת, במקום נוזל שחור וסמיך שאפשר לראות דרכו, זה נראה כאילו, זאת אומרת, הוא עדיין...
שחור או לפחות כחול כהה, ויש בו כאלו פילמנטס של אשן כחול נראה זזים ומשהו בגרגירים צהובים מרחפים שם, וכשהוא מסתכל על זה אז באמת נראה כאילו הגרגירים זזים לכיוון אחד ואז הוא שמחליפים כיוון ואז הולכים בזווית אחרת ובכלל בזווית אחרת. האם זה מתאים למה ששיר מדווחת לי? לא. הם זזים כאילו בכיוונים אחרים. כן. אוקיי, אז כאילו אין קשר בין הגרגירים האלה לגרגירים בזה, הם כאילו זזים ביחד באיזושהי צורה. כן. טוב, אין ברירה. רגנר, תהיה מוכן. אני מניח שאתה רוצה גם לשים את שיר ליד הקולדרון, ערן. ושיר כזה, ושיר את מה שיש לה בזרת תואמת, טיפה. כי ממש כתוב באלכמי טול שאתה יכול לטעום דברים קסומים ולגלגל את האלכמי שלך. מעולה, אני אוהב את זה שאני תואמת את זה אחרי הדיו שאוסיף. אז דרך אגב, בטל ב-60 וכל זה, אז... ללחוץ מיק ועזרת לנו. היא תואמת את זה, באמת, כשזה נוגע בלשון, זה מרגיש כאילו... זה עדיין כזה חם וסמיך ובאמת כמו סוג של דיו או איזה שמן, ואז זה באמת מרגיש כאילו זה ממריא, זאת אומרת מה שלא יש על המשחה או נוזל שיש על הלשון פשוט מתנדף, ורק גרגירים כאילו מישהו, תכלס כאילו מישהו שם חול על הלשון של שיר נשאר. חשבתי שזה יהיה כמו סוכריות קופצות, אבל זה רק חול. אולי זה קצת כזה מהקצץ, אבל כן, כזה. שיר, למה שתעשי את זה? למה שסתמתי תמיד משהו שאת לא יודעת מה הוא? כי זה כמות קטנה, ובמקרה הכי גרוע אתה פה. אברוס. והמלאך פה. כן. בשביל מה יש לנו מלאך? ושיר משדר את כל איך זה מרגיש לאברוס כדי שינסה להבין איזה השפעה קסומה יש לזה. יש לי דרך לדעת משהו על זה? אני ממש כתוב על אלכמי טולס שאתה יכול לטעום כמויות שלו של שיקויים. כן, אבל אלכמי אין לו, אברוס אין לו שום... זה בסדר, אתה פשוט לא מקבל פרופישנסי לזה. אז אתה יכול לגלגל אינטליג'נס בחיסרון. אלט? קונטרול. כי זה second hand knowledge ו... אינטליג'נס בחיסרון שלך יותר טוב מכל אחד אחר. 10 ו-4. 9. אז... אתה יודע פחות... אני מניח שאברוס השתתף בלימודי אלכימיה, או פשוט כנראה לא בחר את זה בתור המקצוע העיקרי שלו. ואז לכל מיני שיקויים יש אפקטים מוזרים, והם מרגישים בצורה מוזרה, אבל זה מה שאתה רואה כרגע בהחלט נראה כמו מכוון, כאילו מה שזה לא אמור לעשות זה בסדר, זאת אומרת זה שיקוי, זה לא מקולקל, זה פשוט עושה משהו מוזר שאתה לא מבין. אברוס, תנסה אתה לטעום. אני אנסה לטעום. אבל אני אשתה מהשיקוי, מהזה שכבר הוצאתי, לא מתוך הזה. מעניין אותי לראות אם זה פשוט גרגירים זזים, או שפשוט... אתה רק עושה, או שאתה שוטב. תבקש ברכה גם. שוטה קצת, פשוט תיקח כזה. תבקש גם ברכה. אני אשמח לברכה. ממורדין. שור. תבורך בני. אז גלגל שוב את האינטליג'נס בחיסרון, ותוסיף את ה... לא, בחיסרון, זה first hand. זה לא second hand, זה באמת. כן, אבל זה ניסיון שלי. ניסיון שלי אמור להיות יותר קל, היה יותר קשה. ותוסיף את הכופר. Not the worst. 15. אוויר לגמרי. אני חושב ש... זהו, בעקרון כיוונתי אם תצליח להוציא 10 פלוס דרגת הלחש, שזה מייצג. אז... זה כמו שבהרי פוטר יש כזה את הפיליקס פלישיוס הזה שהוא סופר חזק וסופר עוצמתי וגם מסוכן בהתאם, ולכן הם ראו אותו ואולי חוו אותו, אבל הם באמת לא יודעים איך הוא בנוי, מה הוא עושה וכל זה.
אז אברוס יודע רק מהטעימה הזאת שזה משהו חזק, אבל זה מעל הידע שלך. אבל אני יכול להבין שזה איזשהו... אוקיי, אז איזשהו אפקט קסום כלשהו שאנחנו לא מבינים. מדהים. וכששתיתי בקטנה, זה לא הרגשתי משהו? לא, זה מה שאתה... זאת אומרת, הרגשת פחות על מה ששיר הרגישה, אבל זה... אבל אתה... זה מה שאתה מסוגל להעלות בדעתך. יש שתי סוגים מכניים משתות שיקויים בגרסה 5. טעימה, בלי אפקט מכני מאפשר לך לגלות מה קורה, שתייה מלאה של השיקוי. זה פחות, איך שאני רואה את זה, זה אתה יכול לטעום קצת כדי לנסות לגלות עליו משהו, שוב, זה לא ייתן לך את האפקט, זה לא יפעיל עליך את האפקט, אבל זה גם לא יגלה לך בדיוק מה זה, זה פשוט לא ייתן לך קצת יותר מידע, ואתה יכול לשתות את כולו. פחות יותר כל משהו באמצע יהרוס אותו. הבנתי. אוקיי, אז אני אטיל אידנטיפיי על ה... על הבייל או על הקודר? על מה שבגדרה. על מה שבגדרה. על מה שבגדרה. שבגדרה? כן. אנחנו רוצים לדעת מה יש שם, לא עם הגדרה. הגדרה היא... טוב, כן. הגדרה יש קסם רחוף. קסם רחוף, קסם ערבול. תן לי ספלקסטינג אביליטי צ'ק. על האידנטיפיי? כן. spellcasting ability check. כן. אוקיי. אוקיי. הוא בבירור מוחזק על ידי איזשהו לחש ריחוף, כנראה איזשהו סוג של levitate שמוקצה לחפצים, ואתה יכול גם באותה מידה לדעת שהאש קסומה, איזה סוג של continual flame מורחב, לא תהיה לך שום בעיה לבטל אותה אם אתה רוצה. פשוט דיספל לכל אחד מהם. הוא לא רוצה על מה שבתוך הגדרה להטיל? זהו, בסוף דיברנו על מה שבתוך הגדרה. סבבה. אתה מביא too much information. אני רוצה לתת לכם משהו, אבל לא לגלות את כל הקלפים, כדי שתעשו החלטות מעניינות. ושלא אני אגיד לכם, אה זה טוב, אה זה רע. אבל that's the magic. Yes, that's why I hate it. השיקוי שבתוך שבפנים הוא transmutation ועוד משהו. והוא ninth level. הוא משכפל אפקט ninth level. אין הרבה טרנסמוטיישן ב-9th level, לדעתי. אנחנו מניחים שאברוס מכיר את כל קסמי הקוסמים לפחות ב-9th level? נראה לי שמשהו שדיברנו עם ערן זה שכן, כאילו שאתה קוסם אתה כאילו מכיר את. אתה מכיר את, אבל סביר להניח גם ש... למשל גישה שאני מאוד אוהב, זה שלא בהכרח כל הלחשים נמצאים בספר, ולכן יש אפקטים קסומים שהם לא לחשים. ותמיד יש גרסאות מוזרות של לחשים. מוכרים. אז סתם כדי שאני אבין את סדר הפעולות שלכם, אתם קודם כל שופכים את הדיו לתוך הקדרה ואז אתם שותים ממנה? כן. זה לא אשמתי, זה היה אברוס. רציתי, אמרתי, טוב, אני אנסה להרוס, אבל אני רואה שזה לא הורס, אז בוא נבין אם אנחנו יכולים לנצל את זה לטובתנו. אז קודם אתה רוצה להרוס ואז אתה רוצה להבין מה זה עושה. טוב, חברים. אתה מאוד ששיפטי וכועס, רגנר, למה? חברים, אני רק מנסה להבין, הדרכים שלך, דרכי הקוסם, נראים לי מוזרות מאוד, אז אני מעוניין להבין מה קורה, אני לא חושב אותי. קודם כל, העדפה שלי היא שהיא לא תוכל להשתמש בזה. שהיא תסבול. זה סדר העדיפויות שלי. קודם כל שהיא תסבול, אחר כך שאנחנו נרוויח. אברוס, מה זה עושה? רגע, אני מחפש טרנסמוטיישן. טרנסמוטיישן, אני אגיד לך מים, אפילו. יש לך מס פולימורף, יש לך שייפ צ'יינג', יש לך טיים סטופ ויש לך טרו פולימורף. כן, אז שיר שלך, אתה יודע מה זה? אני אחד מארבעה אפשרויות.
אוקיי, בוא נראה מה... אז בוא נראה מה זה, ושיר לוקח לך את הבקבוק ושתה. אוקיי. יופי, נראה מה זה. ערן, מה קורה לשיר? גלגל קוף ארבע. אתה באמת בוחר אחד מהלחשים האלה? מתבייש לך. אחד. מס פולימור. אוקיי, מהנקודת מבט של שיר, וכזה, אוקיי, פשוט נעשה את זה, חוטפת את זה לאברוס מהיד, כזה, bottoms up, גלג גלג גלג, כשהיא מורידה את ה... מורידה את זה בחזרה, העשן, והעשן שמעל הקדרה, קפה. האש עדיין בוהקת, אבל כבר לא זזה. טזקה שכזה, מנפנף בכנפיים שלו קצת תמיד כדי לשמור על גובה סביר, גם עומד במקום. ואברוס פשוט כזה עדיין מסתכל על שיר בהבעה כזאת של... כמה זמן יש לי? אני מניח שיש לה לפחות 6 שניות. מה השיר עושה? היא תיקח את הבקבוק שהיא שותה ממנו, את הבקבוק השני שנפתח, והיא... תנסה לאזן אותו על הכתף המשוריינת של רגנר, כי זה אמור להיות משהו גדול ורחב ויציב, כי הוא ענק ושרירי רגנר שלנו, אז כן. חוץ מזה שגם לא משנה איך היא תניח את זה, הוא פשוט לא יזוז, אז כזה אני מניח שהיא פשוט מניחה את זה על הכתף של רגנר, שגם, תראה, כאילו, לא שם לב לכלום מה שהיא עושה, פשוט כזה, כזה סוג של ישר. היא מפחדת שזה ייפול, כן, היא מקווה שזה לא ייפול. היא תנסה להתכוון לתפוס את זה במידה וזה ייפול. זה עוד כזה, ואת עוזבת וזה לא עוזב. כן, והיא תנסה לספור כמה זמן ותנסה להיות מוכנה לתפוס את זה במידה שזה ייפול, כי אחת האפשרות הייתה טיימסטופ. אז מבחינת אברוס ורגנר, שיר חוטפת לו את המבחינה מהיד, אבל הוא סוגל לשים לב שהפחות יותר המבחנה נגמרת בערך עד החצי, כששיר נעלמת, מופיעה ליד רגנר, שגם כנראה פתאום שיר לידו, כשהבקבוק נופל לצד אחד והיא כזה תופסת אותו. שנייה. רגנר, חשבתי שאתה יותר יציב. זה כן עצירת זמן. אוקיי, זה נשמע לי שזה היה בזבוז של ה... לא, אפשר למלא כמה בקבוקים שאפשר, שנצליח. בוא למלא כמה בקבוקים. כמה אנחנו מצליחים למלא בקבוקים? יש פה ערכת אלכימיה מפוזרת, יש לנו דברים שאפשר לרוקן ולמלא. נכון. כמו שיקויים של בקבוקים שהשתמשנו בהם בעבר, שזה לפחות בקומה הזאת יש איזה 2 או 3 שהשתמשנו בהם, אם אני זוכר נכון? כן. אז, ויש לנו גם שקי מים. רגע, זה הציוד שבאחוזה, זה הציוד שבאחפור. האמת שטור פולימורף היה יותר מועיל, אבל גם טיימסטופ זה לא רע. טיימסטופ הוא טוב. כן, יש לנו 5 גלונים של מים בכל מיני בקבוקים, אפשר לרוקן את זה, ולמלא את הבקבוקים האלה, ולראות כמה בקבוקים נצליח למלא בשיקוי. כן. אז כמה אנחנו יכולים, ערן? אתה צריך להגביל אותנו בתור שם. במה אתם משתמשים? ווטר סקינס, ויילס שיש לנו משיקויים שהשתמשנו בהם. אוקיי, שיר לוקחת ווטר סקין, מנסה לאסוף איתו קצת מהנוזל, וכשהיא מרימה את זה חזרה, נשאר לה רק החלק העליון של הווטר סקין. יופי, אז יש לנו ויילס של בקבוקים שהשתמשנו בהם בעבר. של שיקויים, לא בקבוקים. כמה? אני מנסה לראות. לפחות 2 של רזיסטנס השתמשנו. אוקיי, אז אחד, שניים? לפחות 3 של הילינג השתמשנו. אוקיי, 5? 5. בואו נראה מה עוד אנחנו יכולים. תבדקו באינבנטורי שלכם, כי... אני זוכר שפעם קנית פשוט ויילס ריקים, אבל אני לא צריך למצוא איפה. היה לי 4 הילינג, אז יש לי עוד הילינג פושן אחד ריק. אז יש לנו 6. 6. יש לנו את הבקבוק מחדר 17.7. חדר 17.7.
חדר 17 קומה 7? יש לי מלא דבל, רגע, יש לי מלא שטויות, שנייה, שנייה, רגע, יש לי גם בקבוקים שטויות, בואו אולי ננצל אותם. אני אמור לבדוק מה קורה שם עכשיו? יש לי את השיקוי מ-T11. מה השיקוי עושה? לא יודע, רשום לי שיקוי, שיקוי גודל מ-C11. אני אשתמש בזה אם זה מגדיל אותי. כך. תרשום שיקוי גודל C11. רגע, קומה 7 איזה חדר? קומה 7 חדר 17. יש לי שיקוי דונמן C שמשנה זמן. שנייה, תן לו לנסות, לסיים. כן. It's a green flask. כן. אוקיי, ולא השתמשתם בו. כתוב משומש. משומש. כן. אוקיי. אוקיי, אז אפשר למלא אותו בו שביעי? שבעה יספיקו לנו. יש גבול לכמות הבאפים שאנחנו רוצים להטיל בזמן טיימסטופ. כי אנחנו לא יכולים לעשות משהו התקפי, כי ברגע שאנחנו עושים נזק זה אמור להפסיק. נכון. אז זה שימושי לבאפים. כן, זה ממש שימושי לבאפים. זה במקום ששיר תעשה שני ראונדים ראשונים בקרב להטיל באפים, היא תעשה את זה, תשתה שיקוי, תעשה מיד את הבאפים. אוקיי, אז כן, גם המבחנה הזאת יכולה להיות שימושית. אז יש לנו שבעה. כן, יש לנו שבע נכון לעכשיו. מישהו רוצה לרוקן איזה בקבוק של משהו? יש לי שיקוי של דונומנסי. רגע, אתה לקחת את השיקוי גודל? כן. אחלה, אז אני מוחק אותו. אני אמרת מ-C11? מה זאת אומרת כן. שיקוי גודל C11? רשום לי שיקוי לגודל C11, מחדר C11. לא כתבת קומה? C11. איזו קומה? מ-C11, אני חוזר, אני לא יודע, רשום לי C11, אני לא, בגלל זה אני חושב שלא השתמשתי בזה, כי זה היה C11. יש שיקוי גודל שאתה יודע מה הוא עושה, רן? On the top of your head? אתה מבין למה זה בעיה שאתה לא אומר לנו מה שיקוי עושה? כי אני לא יכול לרשום מה השיקוי עושה. ולכן אני אומר לכם לרשום מאיפה הוא הגיע כדי שאני יודע מה הוא עושה. נכון, C11. אבל C11 doesn't make sense in any way. 11C אולי. אם זה היה 11C, ואולי הייתי יודע זו קומה, כמה 11C כבר יש? אין לך את ה-PDF שאתה יכול שנייה לכתוב Ctrl-C 11C? Ctrl-F 11C? Ctrl-C. Ctrl-C 11F, תרשום. איזה בלגן. אם בזה אתם רוצים שאני אשקיע את הזמן שלי, אז אין בעיה. כן, ערן, אנחנו צריכים עוד שיקויי טיימסטופ. לא, זה לא אחת סוסי הנכון. כן, אתה נותן לנו לחש רמה 9, מה נראה לך? לולף פלס? שיקוי גודל? כן, זה מה שכתוב, שיקוי גודל, שיקוי שכנראה משפיע על גודל. שיקוי שקשור לגודל מ-11C. אוקיי, ב-11C הזה יש שיקוי, אבל זה לא שיקוי גודל. לא יודע למה רשום שיקוי גודל. אני מניח שמתישהו עשיתי אידנטיפיי על זה, לא, עשינו אידנטיפיי על זה, כי אחרת הייתי רושם מה זה. אבל אמרתי לי אז, לא, זה קשור לגודל, תגלו. ו-17 דברים אחרים. זה קשור לגודל, תגלו, זה מדהים. תגלו, מה זה היה כזה, אוקיי. אני לא יודע. לא, גם זה לא. יש שני שיקויים של 2 potions of healing, 1 radiant resistant, 3 necrotic resistance. לא נראה לי את הרזיסטנטים, אנחנו רוצים... לא צריך... לא, זה יהיה רק מתי שנתחיל את הקרב, זה יהיה כזה, אתה שותה את הטיימסטופ,
ואז שותה את כל השיקול הרזיסטנס שלך? את כל הרזיסטנס האפשריים, אתה כזה... אתה מערבב את כל השיקולים בבקבוק אחד. כן, אנחנו לוקחים את השיקול, אנחנו לוקחים בקבוק מהאלכוהול של אליסטר, לוקחים משפך, אחרי שאתה שותה עם סטופ, אתה שופך את כל שיקולי הרזיסטנס לתוך הבקבוק, ואומר, צ'אג, ושותה. איך שאני רואה את זה, אני רואה את זה, איך שאני רואה את זה, פשוט לוקחים את כל השיקולים, מחברים את כולם לצינורות כאלה, ו... רק לצינור הראשי בעצם יש את הפקק, ואז אתה מוריד את הפקק שותה וזה כל השיקויים. אתה פשוט מדמיין כזה חבורת צבעים זזה בתוך צינור וזה נורא... I'm sorry about the abrupt cut-off, but my machine was having so much trouble with its internet connection that the players decided it's not worth continuing. That leads to the fact that the next session will be run face-to-face and maybe all of the rest of the game will be done in the same way. For you, loyal viewer, whoever you are, I really don't know, that means that if I get to record the actual session, it will probably only be in audio, or worst case, I'll just come here and say what happened. Maybe I'll manage to record Foundry from my main machine, while I record audio in the session itself, and lay it over and try to sync it, and maybe it'll run well, I don't know, I'll give it a try. I'm sorry it had to end like this, but my PC is getting to its end of life as far as some components are concerned, and I currently don't have the money to invest in a serious upgrade. Hopefully the story I had planned comes through and it'll all end up being at least big fun for my players. Thank you for your patience and understanding. I hope we'll stay good and have fun.